שלום לכולם, היום אני הולך להראות לכם קסם יפה וללמד אותו. אוקיי, יש לי כאן שתי מטבעות, אוקיי, רגילות, של 10 אגורות. יפה מאוד, עכשיו אני אעשה דבר כזה, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, וכאן נעלם, וכאן, והמטבע עבר לכאן. בואו נעשה לכם שוב פעם, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, זה דבר כזה. נעלם, וכאן. עכשיו, איך עושים את זה? אתם צריכים שתי מטבעות רגילות, לא צריכים משהו מיוחד. וזה לא משנה. זה לא משנה איזה מטבע. זה בכלל לא משנה, אפילו מטבע של 10 שקל, של 5 שקל, של שקל או של חצי שקל. או אפילו מטבע מחול, זה לא משנה. בכל מטבע זה יעבוד. אתם צריכים שני מטבעות. אתם שמים על השולחן ועושים דבר כזה. 1, 2, 1, 2. עד השלב הזה אין שום טריק. פשוט אתם עושים 1, 2, 1, 2. זהו, ואז עכשיו הולך להיות הטריק. אתם לוקחים את יד ימין, מרימים אותה, אז לוקחים את המטבע שמתחתיו. אנחנו עושים כאילו אנחנו שמים את זה כאן. בעצם אנחנו עושים דבר כזה. ככה וככה. אוקיי, ואז אנחנו סוגרים את היד, אז זה יוצא כאילו ככה, אנחנו עושים ככה, ואז לוקחים, ואז ככה, ואז לוקחים את המטבע הזה, שמים כאן, ובזהו, כאן יש שתי מטבעות, כאן אין כלום, אז אנחנו עושים דבר כזה, ועושים ונעלם, וכאן יש שני מטבעות.